רגע, רגע, תסתמעי זה. אף אחד לא מראיין את הגמר הכי מוכשר בארץ, ולי הסוכן הכי מוכשר בארץ. נגנו בו הנה דינק! למעידק, מה קורה, דודי? הכל בסדר, נשמה מצטער שהתעכבתי, פשוט שאלתי את גיא מרוז, מה שתומך? הבן אדם ניפח לי את המוח נגד העירייה, נגד השעונים, נגד הבן אדם, נגד הכל. הפעם היחידה שהוא היה בעד משהו, זה שהוא היה בעד נגד מלחמת לבנון השנייה. מה קורה, הבן אדם? כותו ועיניים. אתה רוצה להגיד לי שגם אתה הסוכן של דוד דאור? בוודאי, מה אתה כל כך מתפלא? אני הסוכן של כל האומנים הכי גדולים בארץ. שלמה ארצי, לינה טייב, איציק זוהר. צמח, איציק זוהר לא אומן. חבובי, מי שמצליח להעלים 700 אלף שקל ממס הכנסה הוא אומן. תאמין לי, אני ניסיתי את זה, ותשמעי דק. דוד, בשנה האחרונה יצא לך להופיע הרבה בחו"ל. אפילו הופעת מול האפיפיור, התרגשת? התרגשתי מאוד. זה... הופעתי כמה פעמים מול האפיפיור, וזה מקום... קודם כל, איטליה היא מדהימה, זה הארץ שאני הכי אוהב להופיע בה, קהל נפלא שם. הופענו בכיכר שנקראת כיכר סן פייטרו, זה כיכר מרכזית, והרבה אנשים, ותענוג גדול. אתה יודע מה זה להוציא חשבונית מס לאפיפיור, ולדעת שאתה דופק אותו עם המע"מ? הם רק ראו את החשבונית, יצא להם מסל לבן מהוותיקן. דוד. עשו לנו בלגה, הוא מוציא לי שוטף 60 עלינו, אופיפיור, אני אומר לו שוטף 60, לא מקבל. דוד, עם כל ההופעות האלה בחו"ל ובארץ וזה, יש לך זמן לאהבה הכי גדולה שלך, אחיות? האהבה הכי גדולה שלי זה הילדים שלי ואשתי. כן. זה לא יהיה בלגן, עשי, בוא נרגיע. זה הסוכן האישי. אני חוזר הביתה אחרי התוכנית. אבל כן, יש לי קצת זמן, אני כל מקום שאני מגיע אליו, בחוץ לארץ, אני דבר ראשון, הנהג שבא לקחת אותו למשדה תעופה, אני אומר לו, איפה יש כאן חנות חיות, או משהו שקשור לבעלי חיים וזה, תמיד אני חוזר עם איזה כלב, תוכי, חתול, הבית שלי מפוצץ בבעלי חיים, למזלי השכנים נחמדים. תסתמעי דק, וזה לא רק דוד דאור, כל האומנים אצלי אוהבים חיות, תראה את מושיק עפיה, הבן אדם הולך לספארי, לא יוצא משם. עד כדי כך הוא אוהב חיות? לא, פשוט השומר תמיד מתבלבל בינו לבין הבת יענה, לא נותן לו לצאת משם. ואז מושיק רצה עוד פעם, מבקש סיגריה. הוט, תמיד יש משהו לאהוב.